הנה אנו רואים את מרן בעל החזון איש, כשהוא נכנס להשתתף בשמחה של מצווה, מוקף תלמידים ומעריצים. לצד מרן החזון איש, אנו רואים את האדמו"ר מצ'ורטקוב. הבה נראה פעם נוספת את זיו פניו הקדושים של מרן החזון איש, בכניסתו להצטרף אל מעריציו החוגגים. עקב היות צילומים אלה נדירים ביותר, וככל הידוע לנו יחידים בעולם, אנו מקרינים שוב את התמונות, ומתנצלים אגב כך על איכות הצילום של אותם ימים, שנעשה במצלמה לא מקצועית. Amen.